תמיד הייתי תחרותי במובן מסוים, אבל לא תחרותי ככה. כל הנושא הזה של התחרויות עוד לא ברור לי, אבל ערב לפני אני רעב, אני בא מפוקס, אני רוצה לנצח, והמשיכה לתחרויות הייתה גם ממקום של להביא את הסצנה לעולם אחר, חדש, כי היא באמת התחילה להתפתח פה סצנת לונגבורד שונה ממה שהייתה עד עכשיו, וגם להביא לעצמי איזשהו סיפוק של להתחרות ולקחת את זה שלב אחד קדימה. גדלתי במכמורת, באווירה מאוד מגניבה ומאוד שונה מהעיר, מן הסתם, מאיפה שאני נמצא עכשיו בתל אביב. אמא שלי פסלת ונגרית, אז קיבלתי יותר את העניין הזה של כלי עבודה ולעבוד עם כלי עבודה. אני אוהב את הדרך ואני אוהב את העבודה מאוד, אני אוהב לבלות את הזמן בחדר שייפ ולחשוב מה יעבוד ומה פחות יעבוד ולנסות, וגם באמת אחד החלקים הכי כיפים בבניית קלשן זה לגלוש עליו, זה כמעט תמיד יותר כיף, אפילו אם עובד פחות טוב. בתקופה האחרונה אני בפוקוס על אליפות העולם בלונגבורד, שמתקיימת עוד חודשיים בסוף מאי בביאריץ בצרפת, ואני מאוד, מאוד מתרגש לקראת האירוע הזה. בחיים המקצועיים אני מנסה כל הזמן להישאר ככה סביב עולם הגלישה, ובלונגרן זה לא שאלה בכלל שאני אתעסק בגלישה. באיזה אספקט, מאיזה כיוון, אין לי מושג, אבל בטוח שזה יהיה זה. פעם היה לי ספק, אבל היום אין לי ספק בכלל. Oh, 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 oh